שתי דקות ואנחנו נקבל את יושב ראש התנועה, את יוני שטרון, מספר 2 בתנועה שלנו. שתיים בתנועת יחד, והכנסת יוני שטרון. טוב. שלא חדל מסיבותו מזה שנים כן כנסו, הנה היושב-ראש, נאמן ביתו, לכל ביתי נאמנו, להישאר נאמן, ביחד מנצחים. ספרדים, אשכנזים, כיפות שחורות, כיפות סרוגות, חסידים, ליטאים, יחד שבטי ישראל, כולם לא יאומן, מוריי ורבותיי, לא יאומן. אני מלא התרגשות והתפעלות לראות את הפעילים בשטח שנאבקו, שעבדו תחת אש, במסירות, באהבה עצומה, כאילו כל אחד הוא מועמד לפני עצמו. לא יאומן, מגיע לכם הרבה יישר כוח. לפני חודשיים וחצי